אני נמצא במצפה רמון, לאחר שביקרתי בבסיס חיל האוויר רמון, שם הודיתי למפקד חיל האוויר, לצוותי האוויר והקרקע המופלאים, על העבודה הנהדרת שהם עשו במבצע עם כלבי. אנחנו ממשיכים להילחם, ברצועת עזה קודם כל. לצערי יש לנו חללים, יש לנו גם פצועים, אני שולח תנחומים למשפחות, איחולי החלמה לפצועים. אבל שיהיה ברור, אנחנו נשיג את היעד, אנחנו נחסל את החמאס. כדי להשלים את היעד הזה, גם של חיסול החמאס וגם של שחרור חטופינו, אנחנו מתקדמים בלחימה ומנהלים משא ומתן. בכל נתיב שנבחר, בכל נתיב, נצטרך להמשיך לאפשר כניסה של אספקה הומניטרית מינימלית, עשינו את זה עד עכשיו, אבל האו"ם מייצר תירוץ ושקר על מדינת ישראל. הוא אומר, לא נותנים לי להיכנס עם אספקה הומניטרית. נותנים, יש צירים מאובטחים, כל הזמן היו, אבל היום זה רשמי, לא יהיו יותר תירוצים. אנחנו נמשיך להילחם, ואנחנו נמשיך לפעול עד שנשיג את כל יעדי המלחמה שלנו, עד הניצחון המוחלט.